מה אני צריך לעשות? אוקיי. מה נורא? מה לעזאזל? לא הבנתי עדיין מה צריך לעשות. שלום חברים יקרים, אני הדבר הזה ממיינקראפט, ומי שאוהב מיינקראפט שישים לייק, מי שאוהב פורטנייט שישים אצלם, מי שלא אוהב זה וזה שיצא מפה. רגע, אבל אתה אוהב מיינקראפט? יו. למה אתה אומר מי שאוהב מיינקראפט שישים לייק ולא כלום? בגלל שגם מיינקראפט זה טוב וזהו, ופורטנייט יותר טובים. אני מעדיף פורטנייט, זה כן, אבל זה סתם ככה בשביל הסרטון, אתה יודע, זה סרטון, זה משהו. אני יודע שזה בשביל הסרטון, זה משהו, אבל מה אתה אוהב? פורטנייט, רק פורטנייט. טוב, אני לא יכול טוב, ביי. מה זה ביי? עדיין לא עשית את העוגיה? צודק, אין מה לעשות. טוב, אני לא עושה ביי. אם אתה לא עושה, אתה מת על המקום. תהרוג אותי, לא אכפת לי, טוב? אם תהרוג אותי זה יהיה משנה לאמא שלי? כן, בטח עמוד שזה יהיה משנה לי. למה אתה חושב שזה יהיה לא? כי עזבת אותי בגיל 3, ואז נכנסתי לסקוויד גיימס. טוב, אז אל תעשה את העוגיה, לך כבר. וואי, איזה פוקס יש לבן אדם הזה. שהוא לא בן אדם, הוא חיה. היא חמודה.